מה לא עברנו בתקופה האחרונה? קמפיין בחירות שנקטע יחד עם חיי רבים. אני גויסתי למילואים בצו 8 לטפל בנפגעי הטראומה של השבת השחורה. טיפלתי במקביל בנפגעות אונס, ניהלתי עמותת חולים, נלחמתי בכנסת ובסל התרופות על קיצוץ תקציב הבריאות, המלצתי לגורמים מדיניים על חלופות טיפוליות המתאימות להלומי קרב, הרציתי בקורסים, בכנסים, הועליתי בדרגה וחזרתי שוב לקמפיין, והפעם בצבעים אחרים, כחול לבן. אני כאן רגע לפני קו הסיום, מבקשת את אמונכם בי וברשימה שלי. לנו, אמנם אין תקציבים של מיליוני שקלים, לייצר סקרים שיווקיים, לשלוח לכם הודעות פעמיים בשבוע, לתלות שלטי חוצות ענקיים, ולהזכיר לכם שהכוח והכסף מנצחים תמיד. לנו אין מפלגות או אנשי עסקים שנצטרך אחר כך להחזיר להם חובות. אנחנו מביאים רק איכות, ניסיון, התמדה ונחישות, ואומרים לכם שוב ושוב שאנו לא מאלו שמבטיחים, אלא מאלו שמקיימים. כדי שאצליח לנהל את חולון על הצד הטוב ביותר, אני צריכה אתכם. שימו בפתק הצהוב קרן גונן, בפתק הלבן את האות קוף. רק ככה נביא קרן אור לחולון. בהצלחה לחולון, בהצלחה לכולנו.